ה-SPD. אז מה אתה אומר? המכונית הכי מהירה בעולם נגד המטוס הכי מהיר בעולם? זה יהיה כמו לקחת סוכריה מתינוק. היי, זה לא יפה לזלזל. אני לא מזלזל, פשוט מטוסים. זה הרבה יותר שווה מכוניות. סליחה? מכוניות שוות הרבה יותר ממטוסים. ספידי, תדקה את הקרבורטור שלך. אתה לא מדבר בהיגיון. מטוסים זה הרבה יותר שווה. לא הכל מתקיים רק באוויר. מכוניות הכי שוות. מטוסים. מכוניות. מטוסים. מכוניות. מטוסים. מה זה? ספינות זה הכי שווה. לוזרס. שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילאים, אתכם שוב איגל מאיגלס מטויז, והיום אני מביא לכם דמות שהיא סוג של נושאת מטוסים שהוא גם פלייסט מתוך הסרט פליינס. פה קצת הייתה לי מחשבה קדימה, המטרה פה היא לא באמת פלייסט למשחק ולא באמת דמות, למרות שזו דמות נראה לי די חמודה, אני הולך להשתמש בדמות הזאת כבסיס לשאר הדמויות שיש לי של מטוסים ושל מכוניות, שאתם יודעים שזה תכלס אותם היוצרים. מי שמכיר את האוסף שלי יודע שיש לי לא מעט דמויות ממכוניות וממטוסים אפילו כמה, אבל זה יהיה ממש נחמד אם אני אשתמש בדמות הזאת כבסיס, כי אני רואה שאפשר להעמיד פה כמה דמויות, בטח גם למעלה. מה אנחנו רואים? אנחנו רואים שיש פה ילד שמשחק בסט הזה, והתחושה שלי שהם הגדילו לנו קצת את הנושאת מטוסים הזאת, אני חושב שהיא קצת יותר קטנה מה שאנחנו רואים פה על התמונה, בגלל שתשימו לב, זה גודל הקופסה, זה הכל. אנחנו רואים פה תמונה מצוירת של הסט הזה עם כל מיני מטוסים שיש לו בפנים, ואנחנו רואים פה מעין סוג של מנחת מטוסים כזה, וגם פה יש איזה משהו על מגדל הפיקוח מחובר, ועוד אנחנו רואים פה מטוס, אמנם נראה לי הוא פלסטיק ולא מתכת, שאנחנו מקבלים פה עם הסט הזה. מאחור אנחנו כבר רואים תמונה מצולמת של הסט, בעצם מה הגודל שלו ביחס לדברים אחרים, זה בעצם המטוס שמקבלים, אנחנו יכולים לראות שהוא אורך של איזה 5-6 מטוסים כאלה. אני מקווה שאנחנו נוכל להעמיד את כל הדמויות שיש לי של המכוניות ושל המטוסים על הסט. בואו נפתח את האריזה ונראה מה יש לנו בפנים. כאן אני מראה לכם סוג של שלב ביניים, ככה בעצם נראית הספינה כשהיא עדיין לא מורכבת ובלי כל המדבקות. אנחנו מקבלים פה עוד כל מיני חלקים כפי שאתם רואים, מקבלים כל מיני מדבקות, והנה המטוס שקיבלנו, אני הולך להדביק את הכל לפי ההוראות, ואז נמשיך. טוב, לאחר לא מעט הדבקות, באמת לקח משהו כמו 20 דקות להדביק את כל המדבקות האלה, אתם רואים את המוצר הסופי, ככה בעצם נראית נושאת המטוסים הזאת מהסרט מטוסים. עכשיו אני חייב להגיד כמה דברים רק על ההיסטוריה של זה, הכל התחיל דווקא בסרט מכוניות, הסרט קארס. הסרט הראשון יצא ב-2006 ולאור ההצלחה של זה יצא גם סרט נוסף שהיה ב-2011, ושני הסרטים היו מגניבים מאוד, והייחודיות של השני שדווקא בשני ראינו לא מעט ספינות. אוקיי, אנחנו מדברים פה על עולם שהוא עולם של כלי תחבורה, מכוניות יש להם אישיות, מטוסים וספינות כמובן. ב-2013 החליטו לקחת את הנושא הזה קצת יותר וכבר התחילו לדבר על מטוסים. זאת אומרת, יצא סרט מטוסים הראשון ב-2013 וב-2014 יצא מטוסים כיבוי והצלה, משהו כזה, שהוא היה קצת פחות מוצלח. בכל מקרה, הדבר הספציפי הזה, הנושאת מטוסים הזאת, היא מתייחסת לסרט של 2013, לסרט מטוסים. והסרט היה על מטוס ריסוס בשם דסטי, שרצה להתחרות בתחרויות טיסה בכל העולם. והמנטור שלו, המורה שלו, היה בעצם מטוס ישן, מוסטנג, אם אני לא טועה, ממלחמת העולם השנייה. וזאת הספינה, אם אני לא טועה, של הטייסת שלו. דסטי הגיע לספינה הזאת באמצע התחרות, כשהוא עדיין פחד לטוס, הוא טס מעל הים, וגל גדול פגע בו, והוא התרסק. ונושאת המטוסים הזאת והצוות שלה בעצם הצילו אותו, שיפצו אותו, אז מכאן מגיע בעצם הפלייסט החמוד הזה. בואו נראה מה אנחנו רואים פה, תראו, הוא לא כזה קטן כמו שחששתי שהוא יהיה, אמנם ליד היד שלי זה נראה אולי קצת קטן, אבל תכלס, יש פה די הרבה מקום לשים את כל המכוניות שיש לי מהסרט וגם את המטוסים, שלא נדבר שזה גם פלייסט. אני לא כל כך רגיל באמת לעשות סיכורים של צעצועים, אבל אני כן אפרט על מה אנחנו רואים פה. מבחינת קודם כל הפירוט, סך הכל אנחנו כן מדברים פה על צעצוע, אבל בעצם ככה הוא נראה פחות או יותר בסרט, ואנחנו רואים, הרי גם לא יש אישיות, למרות שזו ספינה שמכילה מטוסים ומכוניות אחרות, עדיין יש לו אישיות, יש לו עיניים, יש לו כאילו ראש ויכול לדיבור. הפיסול של הסט הזה הוא צעצוע והוא מיועד לצעצוע, העיקר שהחלק הזה החלק, כל המדבקות אני הדבקתי עכשיו שזה לוקח זמן, וילדים שקצת קשה להם תיעזרו בהורים, בייחוד כל המדבקות הארוכות האלה לא הכי פשוט להדביק אותן. אז אנחנו רואים פה פיסול סביר, אנחנו כן רואים שזאת נושאת מטוסים. פה זה המגדל הפיקוח, שזה בעצם הראש, ויש פה איזה גימי קטן, זה המטוס שאנחנו מקבלים בפנים, ואפשר לשים אותו פה למעלה, ואפשר לסובב אותו כאילו הוא עף מסביב לספינה, שזה די נחמד, הייתי אומר. והגימיק הנוסף שיש לנו פה, זה שבעצם הפלייסט הזה נפתח, יש לנו פה כפתור, אם אני לוחץ עליו, כל החלק הפנימי נפתח,
ואנחנו כבר עוברים למוד של משחק. פה אם אני ארים קצת אנחנו רואים פה כל מיני דברים לאן המטוס יכול לחנות, ויש פה מעין מנחת מטוסים כזה, ודווקא פה יש יציקה מאוד נחמדה שלא היה צריך להדביק למזלנו, לפחות אנחנו רואים פה מין קווים כאלה וחצים, הכל נחמד. ואני מאוד אוהב את הרצפה של הנושאת המטוסים הזאת, זה ממש נראה כמו המתכת המחוספסת הזאת שיש באמת על הספינות, ויש איזה תבלית מאוד מאוד יפה וכאילו ברגים פה במדרגות, ממש ממש נחמד. אז יש פה הרבה יותר מקום בעצם מה שחושבים. אם אנחנו רוצים בעצם להשאיר את המכוניות שלא יראו אותם, אז אני יכול כמובן לשים את זה בפנים ולסגור. אני לא הולך לפתוח, אני לא הולך לשחק עם זה, זה לא הולך להיות ככה, למרות שיש הרבה יותר מקום לשים ספינות ומטוסים בצורה פתוחה, אבל אני מן הסתם לא הולך להשתמש בזה בתור פלייסט, לכן אני פשוט אסגור את זה ואשים את כל המטוסים והמכוניות שיש לי מלמעלה. עוד איזה פיצ'ר קטן שיש פה זה בעצם המדרגה הזאת שבעצם אפשר להנחית מפה כאילו מטוס. אני, לצורך הדוגמה, אני אוציא את המטוס הזה שיש לנו פה, או, לדוגמה, וכן, אתה כאילו אמור לנחות מהסיפור הזה, ואז אפשר בעצם להכנות את המטוס הזה כאן לשיפוצים ותדלוק, או מה שזה לא יהיה. עכשיו, אין על הספינה הזאת צביעות או משהו, אנחנו מדברים פה על פשוט פלסטיק בשני צבעים. יש לנו פלסטיק אפור כסוף, ויש לנו פלסטיק אפור כהה. זה הכל. עוד כמה דברים קטנים, כמו התחנת תדלוק הצהובה הזאת, והמדרגות האדומות, והפלסטיק התחלת השקוף הזה. זה סך הכל כל מה שיש. בואו נשווה טיפה גדלים על מה אנחנו מדברים פה. היא לא קטנה, אנחנו מדברים פה על אורך, שזה הקטע מגניב פה. אנחנו מדברים פה על 12 ועוד 7 אפשר להגיד, על 19 אינץ', שזה ממש מאוד גדול. הגובה של הספינה הוא בערך 2.5 אינץ', והרוחב שלה הוא 8 וקצת אינץ'. זאת אומרת, זה לא משהו קטן, אוקיי? האם זה נושאת מטוסים שבאמת אמורה לשאת מטוסים בגודל כזה? התשובה היא לא, כמובן. מטוסים אמורים להיות באיזה גודל כזה או משהו בשביל ספינה כזאת. אבל סך הכל, בשביל פלייסט ובשביל רעיון לתצוגה, זה משהו די נחמד. השוואת גדלים. אז ככה בעצם נראה המטוס שאנחנו מקבלים עם הספינה הזאת. לפחות אנחנו רואים שהרוחב של מסלול ההמראה מתאים לרוחב של המטוס הזה, שזה די נחמד הייתי אומר. אז בואו נשים את המטוס הזה פה, נראה איך זה נראה. בואו נשווה אותו לדסטי, את המטוס הזה, והנה אנחנו רואים שהם מתאימים היטב לקנה מידה. מה שכן, המטוס הזה הוא פלסטיק, לא שזה כזה מפריע לי, אבל דסטי אצלנו הוא ממתכת, אנחנו יכולים לראות שפחות או יותר מדובר על אותו הגודל, ואם מסדרים ככה יפה, אפשר לשים לא מעט מטוסים ומכוניות, בייחוד מכוניות, כי הן לא תופסות פה ככה ברוחב, וכמובן, אם אנחנו כבר פה, אני אשים את ספידי מקווין, ואנחנו יכולים לראות איך כל הסיפור הזה נראה מלמעלה. בקיצור, אני חושב שכשאני אסדר את הכל בצורה יפה, זו תהיה אחלה תצוגה. להלן השוואה של נושאת המטוסים לאיירון מן מרק 43 מדידה שלי. אנחנו יכולים בעצם לראות מה הבדלי הגודל, ואפשר לומר שזה לא בדיוק נושאת המטוסים המעופפת של שילד. זאת פחות או יותר הולכת להיות התצוגה שלי, ואני חייב לציין ש... למרות שחשבתי שיהיה חסר מקום, יש פה די הרבה מקום לכל הדמויות שיש לי היום, אפילו אם אני אוסיף כמה מכוניות או כמה מטוסים, אני בטוח שאני אוכל להסתדר פה מבחינת מקום. אז סך הכל אני חושב שזה פריט תצוגה מדהים ואחלה תוספת לקולקציה שלי. זהו פחות או יותר מה שיש להגיד על הפלייסט הזה, לא ממש אופייני לאוסף שלי, אבל כמו שאמרתי, הוא יותר לכיוון תצוגה. הוא היה במבצע באזור ה-130 שקלים, אם אני לא טועה, בחנות לא ממותגת של צעצועים בארץ. אני חושב שזה אחלה מבצע, לכן קניתי אותו רק בשביל התצוגה של המכוניות והמטוסים שלי. אני מאוד ממליץ אותו גם לילדים למשחק, אני חושב שזה סט מדהים, אם הייתי ילד קטן או הבן שלי לפחות היה בטוח נהנה לשחק מדבר כזה, אבל מה לעשות, אני לא הבא הכי נחמד שבעולם, אני לא נותן את הצעצועים שלי לילדים שלי. אבל אל תדאגו להם, יש להם לא מעט צעצועים משל עצמם. והספנים, רק מי שרוצה בעצם להשתמש כתצוגה בדבר הזה, כי לדעתי זה מאוד מאוד נחמד, הפירוט שלו לא הכי מטורף שבעולם ולא הכי מתאים לאספנים, אבל בהחלט בתור תצוגה משהו שהוא מאוד מאוד חמוד. חברים, הייתי מאוד רוצה לדעת מה אתם חושבים על הסט הזה, האם באמת הסט הזה ראוי לתצוגה של הספן בשביל להציג את המכוניות והמטוסים שלו. בלי שום קשר, אני מאוד מקווה שנהנתם מהסיקור הזה. אם כן חבר'ה, אם תלחצו בלייק, זה מאוד יקדם את הערוץ, ואם אתם עדיין לא רשומים לערוץ שלי, אני מאוד ממליץ להירשם כדי שתהיו מעודכנים בכל הסיקורים החדשים שאני מוציא. לא לשכוח שיש גם דף פייסבוק. אגב, אני אעלה את התמונה של הנושאת מטוסים הזאת, כבר עם כל המכוניות והמטוסים לשם, אז שווה לראות. זה יקרה בימים הקרובים. כאן אתכם יגאל מיגאל סמטוס, תודה שהייתם איתי, וניפגש בסיקור הבא. Clear for take off!